שלום, כאן יעקב מסודות המשכנתא, ובסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על מתווה להקלות שפרסם בנק ישראל עקב מלחמת חרבות ברזל. אנחנו מקבלים המון שאלות מהלקוחות שלנו לגבי המשכנתא ולגבי ההלוואות, מה זה בעצם אומר, מה המשמעות המעשית והפרקטית של כל המתווה הזה. אז הסרטון הזה הוא נועד לעשות לכם סדר, ואני מקווה שאחרי הסרטון הזה יהיה לכם הרבה יותר ידע ויכולת לעשות ולקבל החלטות הרבה יותר נכונות עם המשכנתא שלכם. אז בואו נתחיל. קודם כל, על מה נדבר בסרטון הזה? אז יש לנו שלושה דברים שאני הייתי רוצה לחסות. אחד מהם זה לדבר על מה זה בכלל מתווה בנק ישראל שהוא פרסם עקב מלחמת חרבות ברזל, לפרט לכם את ההקלות שמציע המתווה, וכמובן לעשות את זה בגובה העיניים. והדבר השלישי זה לבצע יחד איתכם סימולציות לאפשרויות השונות שמציע המתווה, וככה בעצם לקבל פרקטית את המספרים ואת המשמעויות, מה הם העלויות הכספיות שלכם עבור העלות הכוללת של המשכנתא, וכמובן מה זה אומר לגבי ההחזר החודשי שלכם. אז בואו נצלול. אז ככה, מתווה בנק ישראל, אחרי מלחמת חרבות ברזל, בנק ישראל פרסם ב-15 לאוקטובר מתווה הקלות לכלל הבנקים, שהמתווה הזה מתייחס להקלות בתחום האשראי, בתחום המשכנתאות, הלוואות, אוברדרפט ועמלות עובר ושב. המתווה שגובש הוא בעצם מציג את תנאי המינימום בכל בנק למעשה רשאי להרחיבו לטובת לקוחותיו. אוקיי? מה זה אומר בעצם? המתווה המינימלי שבנק ישראל הציע או פרסם נכון לכל מערכת הבנקאית, שזה מזרחי טפחות, הפועלים, לאומי, דיסקונט, הבינלאומי וכיוצא בזה, הם חייבים ליישר את הקו למול המתווה הזה, אבל בנק ישראל גם מצפה ממנו שיעשה הרבה מעבר לזה, כמה שהוא יכול או כמה לראות עיניו לצורך העניין. ועל הבנקים להתארגן על המימוש של המתווה הזה החל מ-1 לנובמבר. אז למעשה כשאתם יכולים להגיש בקשה, במידה ואתם נמצאים זכאים להטבות האלו, החל מ-1 ל-11 הבנקים היו חייבים בעצם לאפשר לכם את המימוש של המתווה הזה. אז מה שחשוב להבין שהמתווה הזה עושה הפרדה בין שתי קבוצות הלקוחות. המעגל הראשון, למעשה האוכלוסייה שעונה על 4 סעיפים הבאים. הראשון, האוכלוסייה שמתגוררת במרחק של עד 30 קילומטר מרצועת עזה. 2, האוכלוסייה שפונתה על ידי גורם רשמי מביתה. 3, אוכלוסייה שהיא בעלת קרבה ראשונה, בני זוג, הורים וילדים, להרוגי המלחמה, לחטופים או לנעדרים. והקבוצה הרביעית זה בעצם אותה אוכלוסייה של משרתי המילואים ומגויסי צו 8. עכשיו, מה זה בעצם מעגל השני? כל אחד שלא עונה על 4 הסעיפים שהזכרתי אותם במעגל הראשון, הוא למעשה כל יתר לקוחות הבנקים או הציבור הרחב. אחרי שהבנו את זה, בואו נתקדם ונראה מהם בעצם ההטבות הלכה למעשה שהמתווה של בנק ישראל מציע. אז קודם כל אנחנו עכשיו מתייחסים למעגל הראשון, ובואו נראה, לקחתי את הטבלה הזאת מאתר של בנק ישראל שהוא פרסם מסמך, והטבלה הזאת למעשה אומרת את הדבר הבא. איזה סוג אשראי, זה העמודה הראשונה בטבלה, איזה סוג אשראי היא מתייחסת אליו. אז פה יש לנו חלוקה ל4 סוגי אשראי, משכנתאות, הלוואות פרטיות עד סכום של 100,000 שקל, הלוואות עסקיות עד סכום של 2 מיליון שקלים, ועל נושא של אוברדרפט. אני בסרטון הזה אתמקד במשכנתאות, זה בעצם התחום שחשוב לתת עליו את הדעת, ורוב האנשים מתלבטים ושואלים שאלות לגביו. מה בעצם ההטבה? ההטבה היא תקופת דחייה של התשלומים. זאת אומרת, יש פה דחייה, ובנק ישראל אומר, חברים, אני מבין שיש פה תקופה של אי ודאות, מצב מלחמה, וכנראה לא מעט אנשים יקלעו למצב של בעיה תזרימית במשק הבית שלהם, ואני רוצה להקל עליהם. ואחד הדברים שהוא חושב עליהם זה לדחות ל3 חודשים את התשלומי משכנתא, הלוואות וכיוצא בזה, על מנת לאפשר לעבור את התקופה הזאת
ברמה מבלי להיכנס למצב של חריגות וכך הלאה. מבחינת הריבית, הוא אומר חברים, הדחייה הזאת שמתבצעת על 3 חודשים של תשלומים האלה, לא תהיה שום עלות עבור הלקוחות שמשויכים למעגל הראשון, זאת אומרת אין ריבית עליה ולא תהיה עמלה בטיפול במהלך הזה. בואו ניקח דוגמה פשוטה כדי להמחיש את הדברים האלה. אז בואו נגיד שההחזר החודשי כיום הוא 5,000 שקל, 3 חודשים שאני לא משלם, זה אומר שנוצר לי חוב של 15,000 שקל, שאת החוב הזה אני צריך בסופו של יום להחזיר. שימו לב, אין פה מחיקת חובות, אין פה ויתור על ריביות, אותם 5,000 שקל ל3 חודשים שהחוב הזה מייצר 15,000 שקל, אותו אתם צריכים להחזיר בסופו של יום, על זה אף אחד לא מוותר לכם. עכשיו, מה כן? באופן פריסת התשלומים, בנק ישראל נתן 3 אפשרויות ששימו לב, 3 חלופות לבחירת הבנק, זאת אומרת מי שבוחר איך לממש לכם את פריסת החוב הנוצר כתוצאה מדחייה, זה הבנקים עצמם, לא הלקוח, וזה חשוב להבין. אבל בואו נעבור על האפשרויות. אז יש פה את האפשרות הראשונה, הוספת תשלומים בסוף תקופת המשכנתא, זאת אומרת על ידי הערכה של תקופה הכוללת של המשכנתא. 2, אני פורס את החוב הזה לאורך יתרה של תקופת המשכנתא בלי להאריך את התקופה. אופציה שלישית זה פשוט להעמיד הלוואה בסכום של הדחייה. במקרה שלנו אנחנו לוקחים את ה-15,000 שקל, אין עליה ריבית, ואני פורס לכם את זה ל5 שנים, כאשר בשנה הראשונה יש לכם גרייס מלא, אתם לא משלמים לא קרן ולא ריבית, הריבית היא 0 גם ככה, ול4 שנים לאחר מכן יש לכם החזר על 15,000 שקל האלו. אוקיי? מה שחשוב להבין, אני כבר אומר לכם, שמבחינת הבנקים הם העדיפו ללכת על אופציה מספר 3, מסיבה אחת פשוטה, שפשוט הרבה יותר קל לממש אותה בתוכנה שלהם. אז נכון לכרגע גם מזרחי טפחות, גם לאומי וגם בנק הפועלים כבר הודיעו שהם הולכים על אופן פריסת התשלומים, אופציה מספר 3, ולכן נעשה סימולציה על האופציה הזאת. אבל כדי לסגור את המעגל בואו נתקדם גם לפירוט ההטבות לכל השאר. זאת אומרת, מעגל השני של הלקוחות, אלה שלא עונים על 4 סעיפים שציינו מקודם, אנחנו מדברים כאן גם פה על דחייה של 3 חודשים במשכנתאות, בהלוואות פרטיות, בהלוואות עסקיות, אבל שימו לב מבחינת הריבית, תהיה פה ריבית דריבית על הדחייה הזאת, בשונה מהמעגל הראשון ששם הריבית היא 0. ואופן הפריסת תשלום, אתם יכולים לראות פה שיש רק אפשרות אחת, זאת אומרת להוסיף את החוב הנוצר בגלל הדחייה לסוף תקופת המשכנתא, זאת אומרת להאריך את התקופה. אני כבר אומר לכם, למרות שבנק ישראל נתן את האופציה היחידה הזאת, יש בנקים שמציעים גם את האופציה לפרוס את החוב הזה מבלי להאריך את התקופה, ואני אראה לכם בסימולציה שזו האופציה המועדפת. אז לכן כשאתם מגישים את הבקשה, תדעו את הדקויות האלה, כדי לא לעשות טעויות ולשלם סתם כסף ולזרוק אותם לפח. אז אחרי שהבנו את פירוט של ההלוואות גם עבור המעגל הראשון וגם עבור המעגל השני, בואו נתקדם עכשיו לסימולציות. אני רוצה אבל תחילה לעשות לכם איזשהו סיכום ולראות על מה אנחנו הולכים לעשות סימולציות. אז במעגל הראשון, הלקוחות שנמנים במעגל הראשון, אני מזכיר לכם, יש לנו בעצם 3 אפשרויות לפרוס את החוב הנוצר. 1 זה בעצם על ידי הערכה של תקופת המשכנתא, 2 ללא הערכה של תקופה של משכנתא, ו3 זה להעמיד הלוואה בסכום הדחייה ללא ריבית לתקופה של 5 שנים, כאשר השנה הראשונה היא גרייס מלא. ואז בעצם החל משנה שנייה עד שנה חמישית אתם משלמים את החוב הזה של 15,000 שקל מהדוגמה הקודמת. ובמעגל השני אני מדבר על הוספת תשלומים בסוף תקופת המשכנתא, זאת אומרת על ידי כך שאנחנו מעריכים את התקופה, ואני גם מציין את האפשרות השנייה שאנחנו פורסים תשלומים מבלי להאריך את התקופה של המשכנתא. אז הסימולציות הם אלה שהדגשתי אותם, אופציה 3 עבור מעגל השני ואופציה 1 ו2 עבור מעגל השני. אוקיי, אז סימולציה ראשונה, בואו ניקח לדוגמה משכנתא לפני הדחייה בסך של 1,000,000 שקלים שמורכבת מ3 מסלולים.
מסלול הפריים ב-300,000 שקלים לתקופה של 25 שנה, מסלול קל"צ של 400,000 שקל לתקופה של 25 שנה, ומסלול שלישי, משתנה לא צמודה, בסכום של 300,000 שקל לתקופה של 25 שנה. ההחזר החודשי הוא עומד על 5,945, ואנחנו הולכים עכשיו ומדברים על לקוחות שהם כן עונים על מעגל הראשון. אוקיי? ואנחנו כבר יודעים שהבנקים מעמידים לכם הלוואה. אז בואו קודם כל נדבר על ההלוואה הזאת. אנחנו חישבנו מאחורי הקלעים וראינו שהחוב שנוצר כתוצאה משלושה תשלומים חודשיים שאנחנו דוחים אותם מצטבר ל-17,840 שקלים. פורסים את זה לתקופה של 5 שנים, שזה 60 חודשים, בריבית 0, בסימולטור אי אפשר להכניס 0, אז הכנסנו 0.1, ועושים פה גרייס מלא ל-12 חודשים, זאת אומרת שנה אחת אתם לא משלמים שום דבר. אז אני רוצה להמחיש לכם איך זה נראה מבחינת ההחזר החודשי. אז בשנה הראשונה אתם לא משלמים שום דבר על ההלוואה הזאת, החל משנה שנייה ועד שנה חמישית אתם משלמים סכום של 372 שקל עבור הדוגמה הספציפית הזאת. מה בעצם הבעיה פה? שמבעוד שנה אתם הולכים לשלם בנוסף לתשלומי משכנתה, שזה 5,945, עוד 372 שקלים על החוב שנוצר כתוצאה מדחייה של 3 חודשים. אוקיי? אז שימו לב שצריך לקחת את זה בחשבון ולהבין עבור מעגל הראשון של הלקוחות שבוחרים לדחות את התשלומים ל3 חודשים, אז תיווצר לכם הלוואה שבעוד שנה תתחילו לשלם עליה החזר חודשי של עוד 372 שקל. עכשיו בואו נעבור לסימולציה עבור הציבור הרחב, אני קורא לזה מעגל שני, עם הארכת תקופה. מה בעצם אנחנו עושים? אנחנו מדברים על אותה הלוואה, לפני שביקשתם את הדחייה, יש לנו 1,000,000 שקל משכנתה, עם אותם מסלולים. מה שעשינו פה, נתנו גרייס של 3 חודשים, גרייס מלא. זאת אומרת, ב3 חודשים עבור נובמבר, דצמבר וינואר, לא תשלמו בכלל את תשלומי המשכנתה, לא קרן ולא ריבית. ובמקרה הזה, הארכנו את התקופה, שימו לב, 303 חודשים, 303 חודשים, 303 חודשים. מה קרה להחזר החודשי שלנו? אז אתם יכולים לראות שההחזר החודשי, בואו נלך לתשלום מספר 4, עלה ל-6,003 שקלים, למול ההחזר החודשי שהיה לכם לפני הדחייה 5,926, פער של 77 שקלים. אבל מהי בעצם העלות של המהלך הזה? שימו לב, תשלומי ריבית והצמדה בין שתי האופציות הוא עומד על כ-23,000 שקלים. זה בעצם העלות הנוספת שאתם משלמים לבנקים בגלל המהלך הזה. שוב, אני מדבר על מעגל השני. ויש לנו עוד סימולציה למעגל השני, ללא הערכה של התקופה, אז זה ממש אותו הדבר, אנחנו נשארים עם תקופות של 300 חודשים עבור 3 המסלולים האלה, רק מבצעים גרייס מלא של 3 חודשים על כל אחד מהמסלולים, ואנחנו יכולים לראות שההחזר החודשי עולה ל-6,033 שקלים, למול 5,926 לפני השינוי, אז יש לנו פה פער של מינוס 107 שקלים, אבל שימו לב שהעלות הכוללת היא יותר קטנה מהאופציה הקודמת, היא עומדת על כ-14,000 שקל. עכשיו מה שאני רוצה לעשות לכם זה להראות לכם את הסיכום שתראו עבור מעגל השני מה קורה לנו בכל אחת מהאופציות. אז יש לנו משכנתה לפני הדחייה, אוקיי, שעומדת על 1,000,000 שקלים, עם החזר של 5,945 שקלים. מעגל שני, כל הלקוחות שלא עונים על המעגל הראשון, עם הארכת תקופה ועם ריבית דריבית, אז מה שקורה, קודם כל התקופה עולה ב3 חודשים, ההחזר עולה ל-6,074, והעלות הכוללת עולה ל-23,000 שקלים באופציה הזאת. עכשיו, אם אנחנו לוקחים את האופציה שדוחים את התשלומים ב3 חודשים, אבל לא מאריכים את התקופה של המשכנתה, ההחזר החודשי שלנו עולה טיפה יותר מההחזר הזה, שימו לב 6,102 לעומת 6,074, הבדל של 28 שקלים, אבל אתם משלמים פה העלויות הכוללות על כל התקופה
ב10,000 שקל יותר זול מאשר עם הארכת תקופה. אז אם יש לכם אפשרות ואתם מתלבטים, הנה יש לכם פה סימולציה שממחישה לכם האם כדאי לדחות את התשלומים האלה עם הערכה של תקופת המשכנתא או בלי הערכה. אז פה בסימולציה אנחנו רואים בצורה מאוד ברורה שאם אתם בוחרים ב3 חודשים של דחייה מלאה ולא מאריכים את התקופה של המשכנתא, אז בסך הכל מבחינת העלויות אתם במצב טוב יותר מאשר עם הערכה של תקופה של המשכנתא. עד כאן הסימולציות שעשינו על כל המצבים שדיברנו עליהם מקודם. אני מניח שכדי לחדד את זה ושהדברים יחלחלו בצורה טובה יותר, אתם יכולים לצפות בסרטון הזה מספר פעמים, וכמובן אני מציע לכם להתייעץ עם איש מקצוע לפני שאתם עושים מהלך כזה או אחר, על מנת שתוכלו לקבל החלטה נכונה ולא לעשות נזק למשכנתא שלכם. וכמובן אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בערוץ היוטיוב שלנו, פייסבוק, אינסטגרם. אנחנו מקפידים להנגיש ולעדכן אתכם כל מה שחם בעולם המשכנתאות. מאחל לכם ימים רגועים יותר, ועם ישראל חי, ובעזרת השם שננצח. בשורות טובות, כל טוב.